כמה אנרגיות אתה שורף על האנשים האלה? הרי תמיד יהיה את העובד שיתמרמר, גם אם תוביל את הצוות שלך להצלחות היסטוריות. תמיד יהיה גם את הלקוח שיתלונן, גם אם עברת מזמן הרבה מעבר למה שהבטחת. הם אלה שצורכים הכי הרבה מהאנרגיה שלך, והם המיעוט. וזה בדיוק העניין. המוח שלנו, במיוחד של בעלי עסקים מצליחים עם מודעות גבוהה, ממוקד במה שלא עובד, בזה שלא מעריך, בזה שלא רואה את ההשקעה שלנו. ולמה? כי עמוק בפנים אנחנו לא רוצים לפספס. אנחנו לא רוצים שיחשבו שלא אכפת לנו, אנחנו לא רוצים לאבד שליטה. אבל הפוקוס הזה, זה בדיוק מה ששורף אותך. בזמן שאתה מתאמץ לתקן את המיעוט הזה, אתה שוכח את ה-98% שכן זזים, שכן מעריכים, שכן מצליחים, בזכותך. הנקודה השחורה על הדף, הלבן, היא לא אמורה להכתיב את הכל. היא לא התמונה בכלל, היא רק נקודה. ההשפעה האמיתית שלך היא בפוקוס על מה שכן עובד. השאלה היא לא מי לא מעריך אותך, השאלה היא על מה אתה בוחר לשים את הפוקוס שלך. מחר בבוקר, על מה אתה שם את הפוקוס?